כן, חזרנו, אנחנו רוצים מהר מהר להבין מה מתפתח במשפט עצמו, משפט הפרקליטות נראה לי צריך להתחיל לקרוא לזה, כי לדעתי אפילו אהרון ברק מבין שזה הפך ממשפט נתניהו למשפט מערכת המשפט. אחר צהריים טובים, עורכת הדין כנרת בראשי. שי, מה נשמע? אהלן אהלן, ואחר צהריים טובים, אלי ציפורי. היי, ערב טוב. מה המצב? בסדר, אחרי עוד יום עיונים, אתה יודע, באתי עם תחושת חמיצות מהסדרת יום, ואני יוצא בתחושה גוברת של חמיצות, כי חבל שהמשפט הזה לא יימשך. אני עדיין מעריך שלא תהיה עסקה. הייתי יותר החלטי לפני כמה ימים, אני פחות החלטי היום. אני מתערב איתך הפוך. אבל אני עדיין מעריך, אם אני צריך לשים, לעשות את מה שאסור לעשות וזה, אבל אני אגיד... מותר, בתקשורת... 51-49 לא. זאת הערכה שלי. 80-20, כן. בכל מקרה, מידי דיון ומידי עד, ואנחנו בעד ה-11. אבל אני אמרתי כן, הדוברת שלי. מה, כנרת? אני אמרתי 80% שתיחתם עסקת טיעון ו-20% שלא תיחתם. אני איתך. מי רוצה לפתוח על המשפט? בואו נשים שנייה, דיברנו פה הרבה על העסקה, מה העסקה, כרגע עברנו לעולם הספקולציות, בואו נדבר על עולם, מה באמת קורה באולם המשפט. כנרת? מה קורה? אני אתקצר לך את זה, יש פה קבוצה שבמקום להקביא קבוצה יריבה, הם מביאים את השחקנים שלהם, והשחקנים שלהם משחקים בינם לבין עצמם, יש פה עד שהוא למעשה היה אמור להיות יד ימינו של ניר שוורץ, והיה אמור לחקור במקומו. הוא מעיד דברים אחרים ממה שאמר ניר שוורץ, מישהו מהם שקרן, אי אפשר לדעת מי. הוא אמר, שואל אותו, אולי אני אתן לך את המשפט, שני משפטים חזקים, ואחר כך אלי ימשיך. הוא אומר, ששואל אותו בועז בן צור, תגיד, חקרתם על היענות חריגה? אז הוא אומר לו, היענות חריגה? מה זה? אז הוא אומר לו, גם אני שואל, ברמה הזו, כן? הוא ממש הופתע או שהוא... הופתע, הוא לא הבין מה זה היענות חריגה. מה, הוא גם לא שומע חדשות בחודשים האחרונים כאילו? כלום? לא, אבל תראה, גם אם הוא היה שומע חדשות, הוא היה יוצא מבולבל, כי בהתחלה הבנו שנתניהו ובני משפחתו קיבלו סיקור אוהד. אחר כך הבנו שזו היענות חריגה, ואחר כך כשעברנו לניר חפץ, הבנו שזה סיקור עוין, ולראשונה בתולדות העולם הזה, מישהו עומד לדין על סיקור עוין. אז זה יבלבל כל אחד לדעת איפה הוא אמור להיות. לא, עשו לו רענון עד, משהו? רגע, עוד שני משפטים. עוד עד תביעה שלוקה בדימנציה בשלב מסוים, הוא לא זוכר שום דבר, לא דבר. השופט ברעם מאוד מאוד מקשה עליו, אי אפשר להתעלם מזה. בכל ההתנהלות והשאלות לגבי הרופא שהוא לא ראה, ואולי לפינאלה שהוא אמר שאילן ישועה היה סוכן. נכון? אני לא טועה עם הסוכן. בואו תדגישו את הנקודה הזו. כן, הוא לא בדיוק אמר שהוא היה סוכן, אבל אתה יודע, מה הדברים האלה? אפשר היה להשתמע, השתמשו בשם קוד, שם קוד לסוכן, הוא אמר שכינוי כמו לסוכן, לסוכן משטרתי, אין אבי וייס גם כן כל הזמן נעלה את האפשרות הזה, אין שום מצב אחר שאילן ישוע נהנה גם מחסינות כמו של עד מדינה, כי יש לו מעמד של סוכן, אין ספק שהוא נשלח להפליל, זה היה ברור מהתיעוד רב השנים שלו, מהשיחות, מהחומר העצום שהוא צבר, מי עזר בכלל גם לתעד וגם לסנן, וחומרים אדירים. אבל היה דבר כזה, אין חובה לחשוף את זה בפני השופטים? אז אני... כנראה שמעמד של סוכן לא, אבל אתם זוכרים את התיאור של ניר חפץ שהוא היה שם עם שלמה פילבר ואיתן צפריר, חבולים ומוקים, עייפים ומותשים, יושבים שם על איזשהו ספסל, ואז הם רואה את אילן ישוע מצחקק עם החוקרים. אבל זה לאו דווקא סוכן, זה יכול להיות מישהו שהחליט בחקירה שהוא מזמר ועובר לשתף פעולה בצורה מלאה, נניח. לא יכול להיות שאיש יתעד כל כך הרבה שנים ויאסוף כל כך הרבה חומרים בלי איזשהו עזרה, ואני רק רוצה לציין שבחקירה שלו גם כן איכשהו נפלט שם לחוקר תשלח עכשיו אס-אמס לאלוביץ' כאילו לנסות להפיל אותו בפח, אז הם הדריכו אותו איך לנסות להפיל את אלוביץ' בפח. אין שום ספק, גם גורמי משטרה שאבי וייס דיבר איתם ואני דיברתי, פשוט מכוונים את העניין. ככה פועל סוכן משטרתי. כמה זמן להערכתך זה מדובר פה בדפוס פעולה הזה? החומר עבד שנים.
אני חושב שהוא עבד שנים, יכול להיות שזה תקופת זמן קצרה יותר, אבל הקשר ההדוק שלו עם החוקרים, היה אפשר לראות את זה גם בחקירה שלו, וגם התמלילים שלו, וגם העובדה שהוא ישב בחדר חקירות, ואמרו לו תשלח אס-אמס כזה או אחר לאלוביץ. הנה מישהו ניסה להפעיל בכל מחיר את אלוביץ, וגם את נתניהו כתוצאה לכך, והוא עשה את זה כסוכן משטרתי, אין שום ספק. אני אומר לכם, אין שום ספק, הוא לא אמר את זה סתם, לא מכנים עד מסוים בשם קוד. למה לכנות עד מסוים בשם קוד? אגב, אמר את זה גם ניר חפץ, אמר את זה בעדות שלו, אמר, היינו את אילן ישועה, עומד, שותה אספרסו עם החוקרים, אנחנו נמצאים במצב הכי מושפל שיש, וניר חפץ עומד, מתחקק, מסתכל עלינו, שותה אספרסו עם השופטים, היה ברור שהוא עובד איתם, כך ניר חפץ אמר. כן. נקודה נוספת, כנרת, את גם מתייחסת אליה היום, את אומרת, הוא לא בדק בכלל... מה שהם טענו של בקשות לסיכום וכן הלאה, דברים נשלחו בתפוצת נאטו, דברים נשלחו לאינספור כלי תקשורת, הם לא ישבו לו כלום. שואלים אותו, למה לא השבאת? הוא אומר, אלה ההוראות שקיבלתי. כלומר, שוב אנחנו מבינים שכל הניסיונות של אלה שיושבים למעלה להגיד כאילו החקירה נועלה בצורה עצמאית, הנה עוד הוכחה, החקירה, כל פרט שמה, כל סעיף, הכל היה בהנחיות מלמעלה, החבר'ה היו בסך הכל פה שין גימלים. ברור, לא, אני לא מייחס להם שין גימלים, אני חושבת שניר שוורץ היה גם בסוד העניינים, אתה שומע אותו, הוא אומר לך, אני לא יודע מה הפלג חקר כשאני לא הייתי, ואז פלג אומר, כשהוא יצא לחופש נשארו לי אסופה של שאלות שקיבלתי לידיי, לא שאלתי באופן עצמאי, אמרתי שוב, שוב, חברי הקבוצה יוצאים אחד כנגד השני, אבל אין ספק, גם כשהוא אמר, המשטרה והפרקליטות הם אלה שהנקו אותנו, זה לא היה מיוזמתנו, אנחנו רואים כאן את הפרקליטות שוב ושוב, את יהודית תירוש וליאת, עושה דברה של ליאת בן ארי, פשוט... וזה משליך על ההבנה שלנו גם את תרגילי החקירה הפסולים. הם משבשים הליכי משפט. ולמה הם משבשים הליכי משפט, ואני אומרת הליכי משפט ולא חקירה? כי אם הם היו משבשים הליכי חקירה רק, זה היה אומר שהחקירה לא הבשילה לכדי כתב אישום. ועובדתית היום אנחנו נמצאים בבית המשפט. אז כשאנחנו שם, אנחנו מבינים שהמטרה הייתה לשבש את הכל במודע. ולכן זה שיבוש הליכי משפט, וזו עבירה חמורה מאוד מאוד, שאי אפשר להתעלם ממנה. כנרת, כמה את מעריכה שיש חשש גדול בפרקליטות, בתביעה, מפני העדות של מומו פילבר? לא יודע, זה אבי רק יכול להגיד. זה אלי ציפור רק. אז אלי, השאלה אליך. ומתי הוא אמור לעלות, ועד כמה חשש כבד, אפרופו המגעים להסדר טיעון? יש עוד שלושה עדים שצריכים לעלות, ואחריו מומו פילבר, ולדעתי לקראת סוף החודש, שני, דרך אגב, ביום רביעי אמור לעלות בועז טמבלר, מי שזוכר, ארז, ובוודאי זוכר, ואחרי זה שי חייק, שני... עבדו איתנו שניהם בקמפיין ב-2015. לדעתי תהיה העדות של הגנה, בכל מקרה תהיה קצרה. אחרי זה דן נויפלד, היועצת המשפטית של משרד התקשורת, הייתה חשובה, תהיה קצת זמן. אחרי זה מומו פילבר, ושאלתך ערן, הם לחוצים, פוחדים פחד מוות מהעדות של שלמה פילבר. אני מכיר אותה, היא בערך כמו עדות חפץ, ייתן כמה פירורים, אבל הכל מסביב יהיה... פרו נתניהו לחלוטין. אלי, יש סיכוי ש... או מה אתה מעריך? מה הסיכויים שההערכה שלך פה בנושא הזה שגויים? מה הסיכויים שהתחזית של הגיא פלגים והברוך קריים של העולם, העד הבא, חכו לעדות של פילבר, יהיה שם משהו שיפורש בצורה כזו או אחרת, שאפשר יהיה להציג אותו כמח... מה... הם אומרים את זה גם היום או שהם אמרו את זה לפני שנתיים? עכשיו הם אומרים את זה? א', הם לא אומרים את זה. אני כבר לא שומע את זה. שאף אחד לא מדליף מרעיון העד שהיה לניר חפץ ונמסר להגנה. א', כי אין שם שום דבר חדש. פילבר, מרענון של פילבר. של פילבר, סליחה, אין שם שום דבר, כי כבר היה, לדעתי, להערכתי, נכון עוד שעוד יהיו כבר הדלפות, תראו מה נכס נאמר, ופילבר אומר. עכשיו, לעניין של העדים. בדרך כלל מזמנים את העדים, בדרך כלל מזמנים את העדים הטובים ביותר לתביעה. אנחנו רואים את העד ה-11 היום, וכולם, ללא יוצא מן הכלל, לא שרתו את התביעה, ואני אומר לכם, אני מכיר חלק גדול מהעדים הבאים, זה יהיה הרבה יותר גרוע. אם
יתנהל משפט. הרבה יותר גרוע. אז זה תמריץ מאוד גדול לתביעה להגיע להסדר טיעון בעצם. אני חושב שהלחץ הגדול של התביעה בהחלט זה להגיע לזה. והם יהיו מוכנים לוותר על הדרישה לקלון? אין לי שום ספק, אבל לא עד כדי כך שמבטרו. המטרה על קלון, המטרה היא לספק את נתניהו, בואו נהיה מציאותיים בכל מחיר. אבל את זה אפשר לעשות גם בלי קלון, אני מזכיר לכם מה שעשו עם אריה דרי. אריה דרי זה בלי קלון, הוא פרש. בבחירות הבאות, הוא יחזור. בבחירות הבאות עוד 3.5 שנים. אריה דרי זה לא בנימין נתניהו, הדרישה תהיה לסלק אותו בכל מחיר. זו הייתה המטרה מלכתחילה, אם גם אם... זו דעתי. אבל בואו נחכה ונראה. בואו נודה על האמת, הם בחיים לא יסכימו שבנימין נתניהו ילך ללא קלון, כי זה אומר שהוא יישאר בדירה הפוליטית. הם מבינים שכוחו מתעצם, בטח בעקבות כל הדברים האלה. הם לא ירצו אותו בדירה הפוליטית. כי הם חושבים ש כי הם יחשבו במצב דברים כזה הוא יחזור לזירה הפוליטית ואז מה שיקרה זה הוא יעשה רה-ארגון מחדש, אוקיי? וכרה ארגון מחדש אם הוא יעשה דבר כזה אז זה לא בא בחשבון, הוא פוגע להם בתוך הבית, הוא פוגע להם בהמשך השלטון שלהם. אל תשכחו שהם הריבון, הם ובית המשפט העליון, ובגלל זה גם אהרון ברק, שזו סוגיה שאני מניחה שנדון עליה בהזדמנות אחרת, הפנייה לאהרון ברק, אז אני חושבת שגם בפנייה הזאת לאהרון ברק אנחנו רואים את אותו קו לשמור על זה שבנימין נתניהו לא יוכל בשום פנים ואופן לא לקבל קלון ולהיות בזירה הפוליטית כדי שהוא לא יעשה שום דבר. אגב, גם יורשו בתפקיד, אם זה לא אמיר אוחנה, לא יצליח לעשות את זה. אלי, מה הסיכויים שעדות פילבר תהיה מבחינה ציבורית, מבחינת להפיל להם את התקרה על הראש? כלומר, לא דברים מסובכים, איך אתה רואה את זה? האם זה סתם יהיה פער ולא ייתן להם כלום? אני חושב, אני אומר, היא תהיה דומה לעדות פילבר בעיקרון. עדות חפץ. עדות, תמיד כן, עדות חפץ. איזשהו עדות על פגישת הנחיה קצרה מאוד, שכולם ירשו ממנו, אבל בסך הכל יהיו שם... לדעתי, די הרבה דיונים, די הרבה שבועות, היא תפיל את התקרה על הראש של הפרקליטות, אין לי ספק בך. כלומר... אבל אני, כולם יכולים לראות את זה חציותים של פילבר, זה לא ישתנה, דרך אגב. זה לא ישתנה, הדעה שלו לא השתנתה. דרך אגב, אנחנו לא מדברים מספיק על העדות של דנה נויפלד. היועץ המשפטית של משרד התקשורת, שכתבה חוות דעת שמצדיקות את אותו מהלך שנקרא כאילו הטבה רגולטורית במיליארדים. זה לא הטבה, זה לאשר עסקה בין שני גופים, שני גופים פרטיים, חצי ציבורי. בוא, זה הזוי שבכלל במשרד התקשורת מנהל את הדבר הזה, וזה בטח לא הטבה על חשבון הציבור, כמו שזה הוצג בהתחלה, שזה היה פשוט שקר מוחלט. והיא יועצת משפטית במשרד ממשלתי, עם המון המון פרסטיג' בתוך ה... מערכות ומסדרונות משרד המשפטים. העדות שלה היא גם כן מאוד מאוד משמעותית, ויכול להיות שגם מזה חוששים בתביעה ורוצים להגיע לעסקת טיעון. אתה צודק, ערן. דנה נויפלד, מי שלא יספק, עם אותה חונטה של היועצים המשפטיים של מנדלבליט. אם היא חונטת הפרקליטות, היא גם בת הזוג של דוד תדמור, מי שזוכר, הממונה על ההגבלים העסקיים לשעבר. די מתנגד של נתניהו, היום זו רשות התחרות, דוקטור דוד תדמור. דודי. דודי תדמור, דוד תדמור. הדבר המהותי ביותר בעדות שלה, זה שהיא פשוט הגישה לחתימת בנימין נתניהו את האישור על מיזוג בזק יס, ובדקה אותו. היא בדקה אותו. ואישרה אותו. שזה התפקיד שלה, נתניהו שם היה מה שנקרא חתימת קיום, חותמת אוטומטית. נכון, בדיוק. בדיוק, וזה היא תגיד. זה גומר את עניין השוחד, טוטל. כן, נכון. בדיוק. טוב, חברים, מה אני אגיד לכם, מקווה מאוד שלא תהיה עסקה, כי שתי העדויות האלה נראה לי יכולות לשים פה פלום בסופית על התיק הזה שכבר קרס 20 פעם, אבל זה נראה לי... המשפט הזה חייב להימשך. באמת, מבחינתי, מבחינת ציבורי, זה למען מדינה נקייה יותר מפרקליטות רכובה ומושחתת. למען, זה רק... ילך ויחשף, ואני בטוח שהפרקליטים שנתניה יודעים את זה. הם יודעים את זה. כי אני מדבר איתם מדי פעם. הם יודעים את זה. כן. חבר? כן, השאלה אם המשך הקיום של הממשלה קיימת,
גם ישרת את ניקוי הערבות או לא? לא, בממשלה הזאת תמשיך להתקיים, אל תדאג. עורכת הדין כנרת בראשי, אלי ציפורי, תודה רבה חברים. תודה רבה, תודה רבה. ביי, להתראות.